אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה שלומכם? מה המצב? אני מקווה מאוד שאתם במצב רוח טוב, ושעובר עליכם יום על הכיפק. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 32, והיום נדבר על וויסקי ישראלי. כן, מה ששמעתם. וויסקי ישראלי אמיתי שנעשה בארץ. לצורך הפרק הזה, שוחחתי עם שון סופר, אחראית השיווק של מילק אנד הוני, מזקקת הוויסקי הראשונה והגדולה בישראל. שון דיברה איתי על ההיסטוריה הקצרה והמעניינת של המקום, שהתחיל לעבוד למרות כל אלו שחשבו שוויסקי בישראל זה רעיון ממש מוזר. היא סיפרה גם על תנאי האקלים המיוחדים בישראל, שמאפשרים לייצר וויסקי עם טעם מצוין כבר אחרי רק 3 שנים, ואפילו לזכות איתו בפרסים בינלאומיים מאוד נחשבים. וזה לא הכל, כי יש עוד מלא דברים מעניינים שעלו בפרק. אבל רגע לפני שנתחיל, אני רוצה לספר לכם על יוזמה חדשה שהתחלתי רק למנויים של הפודקאסט. אם אתם מקשיבים כבר לכמה פרקים או יותר, אז בטח כבר שמעתם שמי שעושה מנוי מקבל את הטרנסקריפט המלא של כל הפרקים, וגם תרגילים שקשורים לכל פרק. אז בנוסף לכך, אחת לשבועיים בימי חמישי, אנחנו נפגשים בזום לשיחה של שעה בעברית. מדברים, עושים קצת תרגילים יחד, והכי חשוב, מדברים בעברית. כי מה לעשות? אי אפשר להתקדם באמת בעברית רק משמיעה. אז אם זה נשמע לכם מעניין, בואו תצטרפו גם. עשו מנוי ותקבלו תמלולים, תרגילים, וגם מפגש עם עוד לומדי עברית מכל העולם. וכל זה תמורת 10 אירו בחודש. שווה ממש. טוב, יאללה. נראה לי שכמו תמיד דיברתי קצת יותר מדי. אז תרימו את הווליום וכנסו למצב רוח, כי אנחנו מתחילים. לפני בערך חודש וחצי, ביקר אצלי כאן בבית בספרד חבר ילדות בשם אילון מקיבוץ בארי. הוא הגיע לכאן עם אשתו והבת הקטנה שלהם. הם היו בדיוק באמצע טיול בין ספרד לצרפת, וניצלו את ההזדמנות לבקר חברים ישראלים שמפוזרים על הדרך. אנחנו שגרים בקטלוניה, היינו בדיוק באמצע, רגע לפני המעבר לצרפת.
באחד הערבים, זאת אומרת, באחד הלילות, ישבנו, אני ואילון, במרפסת בחוץ, על איזה כוס של בירה. סיפרתי לו על הפודקאסט, מה אני עושה, על הפרקים שעשיתי, ועל הפרקים שאני חושב לעשות. אילון לקח שלוק מהבירה, ואמר שכדאי לי לדבר עם מישהו ממזקקת הוויסקי שיש בתל אביב. יש מזקקת וויסקי בתל אביב? שאלתי אותו מופתע. בטח, הוא אמר לי, קוראים להם מילק אנד הוני. הייתי אצלם בסיור, וזאת הייתה פשוט חוויה. אני הסתקרנתי, ואחרי שאילון והמשפחה שלו המשיכו מכאן לכיוון הפירנאים, נכנסתי לאתר האינטרנט של מילק אנד הוני, וכתבתי להם בדף יצירת הקשר שאשמח לדבר איתם. מאז חלפו כמה שבועות, ולא קיבלתי מהם שום תשובה. אז עברתי הלאה, והכנתי פרקים אחרים. עד שלפני שבוע, פתאום קיבלתי מייל. זאת הייתה שון סופר, אחראית השיווק, זאת אומרת, אחראית המחירות של המזקקה. שון כתבה לי שהיא תשמח לדבר איתי, ואני, מה זה התלהבתי, ומיד קבעתי איתה שיחה. שלום שון, מה שלומך? טוב מאוד, עומר. בוקר אור, כיף להיות פה, כיף לדבר איתך. אז שון, דבר ראשון, מאיפה השם המיוחד הזה לבת בישראל? האמת היא שזה סיפור מצחיק. אבא שלי מאוד אוהב את השחקן שון קונרי, וכשלפני שנולדתי, הוא אמר לאמא שלי שהראשון שיצא, לא מעניין אותו אם זה בן או בת, זה יהיה שון, כמו קונרי. ואני נולדתי, ואני סוחבת את השם הזה איתי, ואת השאלות אחריו כבר די הרבה זמן. אין לי שום קשר לשון קונרי או לחול או לאנשהו, ישראלית שנולדה באילת וחיה היום בתל אביב, ומנהלת השיווק של מזקקת M&H. אם אנחנו כבר מגיעים לזה, אז קודם כל, מה זה מזקקת M&H? אם תוכלי קצת לספר מה אומרות ראשי התיבות האלה, ומה זה בכלל מזקקת? אני אשמח לספר. אנחנו מפעל לייצור וויסקי, מזקקה, ככה זה נקרא בעברית, ו-M&H עומד לראשי תיבות של מילק אנד הני, בעצם כדי להזכר את המקום שממנו אנחנו מגיעים, ארץ זבת חלב ודבש, from the land of milk and honey. נייצר גם וויסקי. המזקקה קמה בשנת 2013, מתוך תשוקה מאוד גדולה של הבעלים של המזקקה, קוראים לו גל קלקשטיין. הוא מאוד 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 אוהב וויסקי, והחליט שגם בישראל צריכה להיות מזקקת וויסקי אמיתית, שמייצרת וויסקי לפי המסורת והדרכים הסקוטיות, רק פה בישראל, וזה מה שאנחנו עושים כבר מעל עשור. וואו, ולפני שניגע בעצם במזקקה עצמה ובכל הדברים המעניינים שאתם עושים שם, רציתי לדעת
מה הביא אותך לעבוד במזקקה? איך קרה החיבור הזה? את אוהבת וויסקי? קודם כל, כן, מאוד אוהבת וויסקי, ובכללי מאוד אוהבת כל מה שקשור לטעם וריח, בישול ומשקאות, בכלל יינות ובירות. אני התחלתי את דרכי בעולם הזה בתור מלצרית וברמנית, אז לפני 20 שנה, וככה לאט לאט התפתחתי והתגלגלתי מתוך אהבה לבירה, קודם כל, שזה בעצם, אפשר לומר, הבסיס לוויסקי. עבדתי במבשלת בירה אלכסנדר כמה שנים, ואז עבדתי בעוד כמה חברות בתחום הבירה, בצד השיווקי. שם מצאתי את עצמי לפני שנה מצטרפת למשחק של הגדולים, למשקה היותר מתוחכם וגדול ואחר, שנקרא וויסקי. והצטרפתי ל-M&H, ואני מנהלת השיווק כאן, יחד עם צוות מדהים, שאנחנו עושים עבודה אינטנסיבית בישראל ובכל העולם. הוויסקי שלנו משווק ל-40 מדינות היום, וזה סופר מעניין וכיף ודינמי וטעים, כי שותים גם מדי פעם, זה חלק מהעבודה. נשמע באמת עבודה מהחלומות. אני בטוח שלא מעט חובבי וויסקי בישראל היו מה זה שמחים להיכנס לנעליים שלך, זאת אומרת, להתחלף איתך ולעבוד בחברה שמייצרת את מה שהם אוהבים לשתות. כן, זה בהחלט יתרון. אני יכולה לספר שאנחנו גם נעזרים, ולא אחת מזמינים לפה כל מיני חובבים ואנשים מהקהילת אוהבי וויסקי, לבוא, לטעום, לתת דעה. המזקקה נמצאת בתל אביב, יש לנו פה גם מרכז מבקרים, ומארחים קבוצות ואנשים לסדנאות, לכל מיני פעילויות כאלה ואחרות, ביניהם גם קצת עבודה. עכשיו, רציתי לשאול אותך, מאיפה הגיע הרעיון לעשות וויסקי בישראל? והאם המזקקה שלכם היא המזקקה הראשונה בכלל שנולדה בארץ? אני חושבת שאנחנו הראשונים, לפחות בסדר גודל הזה. הכל התחיל באמת מאיזשהו חלום של גל, היזם והבעלים של המזקקה, שהוא חובב וויסקי מושבע, מאחוריו גם כמה סטארט-אפים מוצלחים, וכשהוא סיים עם הסטארט-אפ הקודם שלו, הוא אמר, אוקיי, אני עכשיו חייב להגשים איזשהו חלום שיש לי, ואני הולך לפתוח מזקקה. וזה באמת הוביל הרבה סימני שאלה, איך בישראל מעיזים לפתוח מזקקה. הוא פשוט אמר, יש כל כך הרבה דברים טובים בישראל. יש יין טוב, יש בירה מצוינת. והגיע הזמן שנייצר פה גם וויסקי. על פי המסורת והדרך הסקוטית, שהיא באמת מאוד מאוד מוערכת, והוא חבר לתומר גורן, שהוא המאסטר דיסטילר שלנו, הוא בעצם המזקק הראשי, שאחראי באמת על הפרופיל טעמים, ועל כל דרך הייצור של הוויסקי, ובעזרת ייעוץ של בחור בשם דוקטור ג'ים סואן, שהוא היה יועץ מאוד ידוע בתעשייה העולמית, תחתיו מותגים כמו שיבאס וקוולן ורשימה ארוכה. ב-2013 הגיעו פה לתל אביב והתחילו לבנות את המזקקה. והרעיון היה, ועד היום, הוא לייצר וויסקי ישראלי על פי המסורת הסקוטית. את חומרי הגלם שלנו אנחנו מייבאים מחול,
החביות שאנחנו משתמשים בהן להתבגרות הוויסקי, חלקן מחול, חלקן פה מהארץ. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה נרחב עם הרבה יקבים ישראלים, ולוקחים מהם את החביות לאחר שמסיימים את תפקיד החביות עם היין, ומיישנים את הוויסקי שלנו שמה. והאמת היא שפרויקט נוסף מאוד מעניין ומדהים שהתחלנו השנה, הוא פרויקט שעורה ישראלית. מה זה שעורה? האם תוכלי להסביר על זה קצת, וגם לספר לנו על הפרויקט? שעורה זה בעצם חומר הגלם שממנו אנחנו מייצרים את הנוזל של הוויסקי שלנו. שעורה זה דגן, עושים איתו עוד הרבה מאוד שימושים, גם לחם, גם מזון וחקלאות, ואנחנו לוקחים את גרעיני השעורה, גורסים אותם, ובעצם מייצרים מהם את הנוזל שמשמש אותנו לייצור הוויסקי. בעצם את הנוזל הזה, את השיכר שעורה, אנחנו אחר כך מזקקים בעזרת דודי זיקוק, ומייצרים ממנו את הנוזל האלכוהולי, את הספיריט בעצם, שנכנס לתוך חביות עץ ומתיישן, ולאחר עישון או התבגרות בתוך חביות העץ של 3 שנים, אפשר לקרוא לזה וויסקי. אז השנה, פעם ראשונה, זרענו שעורה לטובת ייצור וויסקי כאן בישראל, קצרנו אותה. זה פרויקט מדהים שעשינו בשיתוף עם קיבוצי העוטף וקיבוץ בארי, ואת השעורה הזאת קצרנו, והיום אנחנו מייצרים ממנה גם וויסקי, שעשוי מחומרי גלם מקומיים ישראלים ב100%. וואו, נשמע פרויקט מדהים. דרך אגב, אני גם כן מקיבוץ בעוטף, אז בכלל חיברת אותי פה. אני מקיבוץ נירים, לא רחוק מבארי. אז נשמע סופר מעניין וסופר ככה מחבר לכל מה שקרה באזור שלנו, ולעשות משהו גם מקומי, ובכלל עם טעמים, אני בטוח שיצאו מאוד מיוחדים. ככה התחיל הפרויקט הזה, אם אני יורשה לי עוד משפט, שהתחילה מלחמה והשביעי, וכולם ניסו להבין איך אפשר לעזור, איך אפשר לתרום. וגם אנחנו ישבנו וחשבנו, לשלוח וויסקי לחזית, זה לא הרעיון הכי טוב. ואז די במקרה גילינו שבקיבוץ בארי היה מועדון חובבי וויסקי. ואמרנו, אוקיי, אנחנו נשמח להזמין אתכם אלינו, להתארח, לעשות פגישה, לשתות וויסקי, טיפה להתאוורר. הערב הזה היה קסום, מאוד מאוד מרגש, כי שוב מדובר על דצמבר 23 או ינואר 24, אני חושבת זה קרה. וואו. ככה שעוד הכל היה טרי, ואנשים שגם לא ראו אחד את השני תקופה, פתאום נפגשו, והאלכוהול עוזר להוציא דברים, וככה באמת היה פה ערב מאוד מאוד מרגש. ככה כשדיברנו עם כל הכאב של כל מה שקרה, אני חושבת שהכי הורגש הרצון גם להתחזקות ותקומה ומפעל שנוכל להצמיח על האדמה הזאת דברים חדשים. וככה עלה הרעיון, דיברנו על השעורה ושאנחנו מייבאים אותה, ואז מישהו זרק, אולי נגדל שעורה ישראלית לוויסקי, אולי נעשה וויסקי בארי, סינגל בארי, ולאט לאט זה התגלגל והתפתח, ואנחנו לקחנו את הרעיון הזה בשתי ידיים, ובאמת זה אחד הפרויקטים המרגשים שמלווים אותנו, את המזקקה. אני מאוד מאוד מקווה שעוד 3 שנים נוכל לטעום. אני יכולה לספר שהספיריט מדהים.
שהנוזל ככה לפני שהוא נכנס לחביות, הוא כבר, אנחנו מאוד מרוצים ממנו. אפשר לטעום את הנוזל הזה? זה משהו שאפשר לשתות וכבר להבין מה הולך להיות? הצוות המקצועי שלנו במזקקה, כן, יכול כבר להגיד. איזה מדהים. רציתי באמת לשאול אותך, דיברת שהוויסקי שלכם בעצם מהרגע שמתחיל התהליך והוא נכנס לחביות, לאחר 3 שנים הוויסקי מוכן. אני בתור חובב קטן של וויסקי, אני נהנה לשתות וויסקי, אבל אני בטח לא מומחה. מכיר שהוויסקי בדרך כלל הוא 12 שנים, 16, 18, זאת אומרת, וויסקי הרבה יותר מבוגר מוויסקי בין 3 שנים. תוכלי קצת לספר איך קורה שהוויסקי הישראלי נהיה בבקבוקים בגיל כל כך צעיר? בוודאי. אז קודם כל, זה לאו דווקא הוויסקי שלנו בין 3 שנים, פשוט כדי להיקרא וויסקי, הוא צריך לשבת בחבית לפחות 3 שנים. 3 שנים ויום צריך, ואני יכולה לקרוא לנוזל הזה, לפי הרגולציה הסקוטית, וויסקי. ולשאלתך בעניין הגיל, בסקוטלנד, אירלנד, המקורות של הוויסקי, סקוטלנד, אירלנד, המקורות של הוויסקי, מזג האוויר מאוד קריר, לח ורטוב אפילו רוב השנה. אין כל כך שינוי טמפרטורות כמו שכאן יש. ישראל היא מדינה מאוד מאוד חמה. מאוד חמה בקיץ וקרירה ויבשה בחורף. והאקלים מאוד משפיע לנו על ההתבגרות של הוויסקי בחבית. בעצם החבית היא עץ, והעץ הוא חי, הוא מתרחב ומתכווץ בהתאם למזג האוויר שהוא נמצא בו, והוא עובד מאוד קשה על הנוזל. בהתרחבות ובהתכווצות הזאת יש לנו גם דליפה במרכאות של אלכוהול. באנגלית למושג הזה קוראים Angel's Shell, חלקם של המלאכים. בעצם, אנחנו מכניסים את הנוזל לתוך החבית, הוא באחוז אלכוהול מסוים, וכל שנה מתנדף לנו קצת אלכוהול, בגלל ההתרחבות וההתכווצות הזאת של העץ. הסיבה שהנוזל בכלל נמצא בתוך החביות, זה כי אנחנו רוצים למצות את טעמי העץ, וזה הייחודיות של וויסקי. בסקוטלנד, שקר רוב הזמן, כל שנה מאבדים בערך 2%. אז הכל לוקח הרבה יותר זמן. בישראל, שכל כך חם, אנחנו מאבדים פה בתל אביב בערך 11%. אז זה כמו שההתבגרות היא על ספיד. היא במהירות הרבה יותר גבוהה, כי הכל קורה פה הרבה יותר מהר תודות לאקלים. ובטעימות עברות שתעשה איתם וויסקי שלנו בין 5 שנים, ולצד וויסקי בין 18 שנה, הרבה פעמים נותנים לוויסקי שלנו אפילו יותר שנים, גם 18 ו-21. אז מה אתם שמים על המדבקה של הוויסקי? וויסקי בין 3 שנים? ככה אתם מוכרים אותו? הוויסקי שלנו הוא ללא הצהרת גיל. באנגלית זה non-age statement. בעצם אנחנו לא מצהירים על הגיל של הוויסקי שלנו, אבל רוב הסדרת ליבה שלנו מדובר על חביות שהן בנות 4 ל-6 שנים. יש לי פה בדיוק אז שאלה בשבילך, כי את אחראית השיווק של הוויסקי. איך בעצם מוכרים וויסקי, א', שהוא מישראל,
שזו לא מדינה שבעולם מכירים כמדינת וויסקי, כמו אירלנד, כמו סקוטלנד, ואפילו יפן, שכבר יש לה אולי שם כבר יותר מוכר. זו שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, בעולם הוויסקי, רוב האנשים בעצם הולכים גם אחרי הישון שלו, ואחרי המספרים שכתובים עליו כמדד לאיכות. ואם הוויסקי שלך גם מגיע ממדינה פחות מוכרת, וגם אין עליו את המספר של השנים, זה לא הופך את זה לקצת יותר קשה למכור אותו בשוק כל כך תחרותי כמו וויסקי? זו שאלה טובה מאוד. אני יכולה להגיד לך שהכלי הכי טוב שלנו לשיווק ומחירה זה כאשר אנשים תואמים את הוויסקי ופשוט מתאהבים בטעם. זה קודם כל. אנחנו נחשבים עולם חדש של וויסקי. כמונו יש עוד כמה מדינות כמו טיואן, שנהפכה למעצמת וויסקי, הודו, כמו שאמרת, גם יפן, שהיא המפורסמת. זה מדינות שבהן הוויסקי הוא חדש. ודווקא להיות ממדינה כזאת פחות מוכרת, כן מעורר הרבה עניין ושאלות וסקרנות, ואני חושבת שכאשר תואמים את הוויסקי פשוט מתאהבים בו. מעבר לזה, אנחנו כחלק מהפעילות שלנו גם שולחים את המוצרים לתחרויות כדי לקבל פידבק וללמוד ולהשתפר וגם לקבל הכרה. יש תחרויות וויסקי בכל העולם, שתי תחרויות עיקריות ומאוד מאוד ידועות ומפורסמות, סן פרנסיסקו ספיריטס אוורד והוורד וויסקי אוורד שמתקיימת כל שנה באנגליה. זה תחרויות שבהם השופטים תואמים בצורה עיוורת אלפי וויסקים ועושים את הטעימות האלה בכמה סבבים. יש חודש בערך בין כל סבב, וכל פעם כמות מאוד גדולה של שופטים יושבים ותואמים בצורה עיוורת ומדרגים, וכל פעם עולים עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב. וואו. אנחנו שלחנו ועדיין שולחים את המוצרים לתחרויות האלה, ומקבלים ככה פידבקים והכרה. וב-2023, אחד הוויסקים שלנו אפילו זכה בתואר הנחשק והיוקרתי ביותר בעולם, בתור ה-Best Single Malt לשנת 2023. הדבר הזה הפתיע אותנו מאוד, לא האמנו. זה התחיל מזה שקיבלנו הודעה על זה שעלינו לחצי גמר. אמרנו, וואו, איזה כיף. ואז עלינו לגמר. אמרנו, וואו, איזה כיף. והזמינו אותנו לטקס פרסים, שתדמיין, זה כמו האוסקר של הוויסקי. וזה היה עם האלמנט שרי. אחד הוויסקים שלנו מסדרת הליבה, שהאלמנט הדומיננטי בו זה שימוש בחביות של יין שרי. מגיעים לגל המדהימה הזאת ומקריאים את כל הפרסים, ויש המון קטגוריות, החל מהוויסקי הכי חדשני ועד באמת כל מיני קטגוריות. והקטגוריה האחרונה היא ה-best של ה-best, best single malt in the world, ואומרים, from Israel, elements sherry. וואו. אנחנו הופתענו מאוד. זה היה אחד האירועים הכי מרגשים שקראו למזקקה. כולנו שמחנו וחגגנו, והדבר הזה פתח לנו דלת מדהימה לעולם, גם להכרה, גם לעניין. כולם רצו לשים יד על הבקבוקים. אני יכולה לספר לך שהצוות
הישר מהגאלה בלונדון, יום למחרת חזרו לישראל, לבשו בגדי עבודה והתחילו לסדר בקבוקים ולשלוח, כי היה מבול של הזמנות. באמת? זה כל כך מהר קורה? כן, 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 כן. זה היה פשוט מדהים לחשוב שגם שנה לפני זה זכתה המזקקה מסקוטלנד, בת 200 שנה בערך, ואנחנו, הפישרים, הצעירים מישראל, זכינו עם הוויסקי שלנו במקום הראשון, ובאמת הזכייה הזאת, הפרס הזה, פתח לנו את הדלת לעבודה עם הרבה מאוד מפיצים בעולם, הרבה התעניינות, ושוב, אנחנו ממשיכים לזכות. השנה זכינו בשתי מדליות משמעותיות מאוד בסן פרנסיסקו, עם האלמנט שרי ועם עוד אלמנט סלייטלי פיטד שלנו. הפרסים והמעורבות הזאת היא בקרב קהילת חובבי הוויסקי, היא באמת הבסיס ומידע, עוד איזושהי חותמת כזאת על כך שהמוצרים שלנו הם באמת ברמה הכי גבוהה שיש. בוא נחזיר את זה רגע לישראל. איך אתם בעצם מתקבלים פה בארץ? זאת אומרת, יש את ההצלחה הבינלאומית שמגיעה לאט לאט והוויסקי תופס, והשאלה איך הקהל בישראל מגיב לוויסקי שלכם, והאם הוא גם כן יוצר איתכם את אותה מערכת יחסים כמו בחול? זו שאלה מצוינת. בישראל הקהל קצת יותר קשוח, אפשר לומר, וההתחלה פה הייתה יותר מאתגרת. אני חושבת שזה משהו באופי הישראלי, קצת לפקפק בעצמך. אני יכולה להגיד שאחרי שקיבלנו את המדליה הזאת, אז ההכרה הייתה גם פה בישראל. אם בלונדון נשרו ואמרו שזה באמת הסינגל מלט הטוב בעולם, אז בסדר, גם אנחנו מקבלים את זה. ומעבר לזה, אני חושבת שבשנתיים האחרונות, מאז השביעי באוקטובר, משהו בישראלים נהיה יותר פטריוטי, ואנחנו חווים אהדה מאוד גדולה. כן, יש רצון ושיפט לכיוון מוצרים ישראלים, צור מקומי, כחול לבן, והקהל מצביע ברגליים. אנחנו מרגישים שאם בישראל ההתחלה הייתה קצת יותר קשה, היום זה השוק הכי משמעותי שלנו, והגאווה המקומית היא תופסת מקום יותר משמעותי. יכול להיות שזה גם משהו בכם השתנה? זאת אומרת, כשמתחילים לייצר וויסקי, ישר רואים מול העיניים את הרצון להכרה מהגדולים, שישימו לב שאני קיים באירלנד, בסקוטלנד, במקומות שבאמת מבינים בוויסקי, וקצת שוכחים את הקהל הביתי, זאת אומרת, את ישראל. גם השם שלכם נקרא Milk and Honey, שזה שם שכבר פונה יותר לקהל שחי מחוץ לישראל. אז יכול להיות שגם אתם, אחרי ה7 באוקטובר, גם עם הסיפור היפה שסיפרת לי, על השעורה בקיבוץ בארי, יכול להיות שגם אתם איפשהו החלטתם לראות את הקהל הישראלי, ומה שנקרא להתחבר אליו, כמו שהוא מתחבר אליכם? קצת קשה לי לענות על זה. כמו שסיפרתי, אני כאן שנה. אז מהזווית שלי, גם בתור חובבת וויסקי שהסתכלה על הפעילות של המזקקה מהצד, לא בתור עובדת פה, במהלך כל השנים האלה, ויש לי בבית גם את הוויסקי הראשון שאי פעם המזקקה יצרה. וואו. שוב, כי אני חובבת, כי אותי מעניין מאוד ברמה האישית. כל
מוצר ישראלי שנמצא בתעשיית המשקאות בעיקר, אז אני חושבת שכן, כשפתחו את המזקקה, מאוד הסתכלו החוצה, ובהחלט רצו את ההכרה הבינלאומית הזאת. אבל הבית שלנו, ישראל, לעולם יהיה הבסיס, והוא מאוד מאוד חשוב לנו. אני יכולה להגיד לך שמבחינת השם, רק לישראלים זה ברור שמילק אנד הני זה מתוך ארץ זבת חלב ודבש. בחול שאלו אותנו בתערוכות, אוקיי, so where is the whiskey and milk? יש לכם דבש בתוך הוויסקי? בגלל זה השם? והתשובה היא, ממש ממש לא. אין לנו לא חלב ולא דבש בתוך הוויסקי שלנו. אז גם בבחירת השם, כן דווקא יש פה איזושהי נאיביות וכל כך מחוברות למקום שממנו אנחנו מגיעים. אבל זה אבולוציה כזאתי, והמותג צמח והתפתח וקצת השתנה והשתדרג, ואנחנו משתדלים כל הזמן להשתפר ולעשות יותר טוב, גם לקהל פה הישראלי, וגם לקהל בחול. מדהים. יש לי עוד שתי שאלות ככה, אם אפשר. בוודאי. שאלה אחת, הוויסקי שלכם נעשה בתל אביב, בתוך העיר, וכשאני מדמיין וויסקי, או לפחות רואה את המדבקות שיש על בקבוקי הוויסקי המוכרים, תמיד מדובר באיזה חווה פסטורלית באגמים של סקוטלנד, באיים שם, במקומות עם הרבה ערפל, והכל נראה ככה מאוד מחושף ומאוד עתיק. ועכשיו כשאת מדברת על הוויסקי, מילק אנד הני, שנעשה בתל אביב, אני מדמיין מחוץ לחלון צפירות, אנשים הולכים וממהרים, ורעש של ברים מסביב, ואווירה של עיר, שזה דבר אחר לגמרי מאותה חווה בסקוטלנד, שעושה וויסקי כבר כמה מאות שנים. ואני אשמח לדעת איך זה עובד, העניין הזה של מזקקה עירונית. זה עובד בדיוק כמו שתיארת את זה. אנחנו יושבים בדרום תל אביב, ליד אצטדיון בלומפילד. כן, יש פה צפירות ורעש ומכוניות, וכאן הבסיס שלנו. אנחנו מזקקה אורבנית, ואנחנו גאים בזה. וזה חלק מהאדג', מהקצת פלפל במרכאות, שיש לנו בתור תל אביבים, ישראלים. אני יכולה לספר שחוץ מהמזקקה בתל אביב, יש לנו עוד 4 מקומות תחסון של חביות שפרוסים ברחבי הארץ, חלקם קצת יותר פסטורליים. יש לנו מחסן בכנרת, בהרי ירושלים, בנגב וליד ים המלח. ויש לנו ממש מין ניסוי כזה, אפשר לומר, וזו מהדורה מיוחדת שיצאה השנה, אנחנו קוראים לה טרואר, שזה מושג מתוך עולם היין הצרפתי. טרואר בעברית הפירוש הוא מראה מקום, בעצם האקלים, האדמה, האווירה, הסביבה שבה החבית מתבגרת, מאוד מאוד משפיע לנו על הוויסקי, ולקחנו את אותו הוויסקי שלנו, אותו אחד בדיוק, ופיזרנו אותו להתבגרות בכנרת, בים המלח, בהרי ירושלים ובנגב, ויצא לנו מהדורה מדהימה, מאוד מאוד מיוחדת. כל וויסקי יצא מאוד שונה אחד מהשני. השימוש באקלים ובטופוגרפיה
האפשרויות שיש לנו פה בישראל, בתור מדינה כל כך קטנה, לחוות עוד מקומות שהם לא רק תל אביב הסואנת והאורבנית, אבל זה חלק מהייחוד שלנו. פה רציתי לשאול, וממש שאלה ככה כמעט לסיום, מה עושים במזקקת וויסקי במהלך היום? כי אם בעצם מכניסים את הוויסקי שילך לישון עכשיו ל3 שנים, מה עושים בין לבין? מה קורה ביום יום? תחשוב שזה ממש כמו מפעל קטן. צוות הייצור שלנו מגיע כל יום ודואג לכל דודי הזיקוק ומחלי הבישול והלטת שמגיע, ואנחנו כל הזמן מייצרים עוד וממלאים עוד חביות ומרוקנים את החביות שכבר מספיק גדולות. זה לא, אוקיי, עשינו פעם אחת נגלה וזה עומד ומחכה. אנחנו כל הזמן מייצרים כדי שיהיה לנו עוד. משתמשים בכל מיני חביות, כל מיני סוגים, החל מחביות ששימשו לפני זה ליין רימונים, ועד חביות יין אדום ישראלי, וחביות יין כתום אפילו יש לנו, וחביות שהיו לפני זה בסקוטלנד והגיעו אלינו, ואקס ברבן, שזה וויסקי אמריקאי. צריך לטפל בהכל, צריך לסדר את הכל, וכל הזמן מייצרים. אנחנו עושים היום כ-250,000 בקבוק בשנה, דוגמים גם את החביות כל הזמן. חלק מעבודת הייצור במזקקה היא גם לטעום את הוויסקי, ולראות אוקיי, עברו פה 4 שנים, אבל החבית הזאת יכולה להתבגר עוד קצת, או לדוגמה חבית אחרת, שהיא פתאום, וואו, יש פה איכשהו איזשהו קסם קרה, והיא כל כך מיוחדת ואחרת, וצריך לבקבק אותה במיוחד, ועושים מהדורה מיוחדת אך ורק מהחבית הזאת. זה הצד של הייצור, ואני והצוות, צוות השיווק והמחירות, אנחנו עובדים כל היום כדי למכור ולשווק ולחזק את המותג בארץ ובעולם. יש לנו כאן מרכז מבקרים, מארחים, סדנאות, וזה בגדול, כמו כל מפעל יצרני. יש לי עוד כל כך הרבה שאלות, אבל צריך לסיים, אז אני רק אשאל ברשותך, לאן אתם רוצים להגיע ב5 השנים הקרובות? מה הרעיונות של הוויסקי שלכם להמשך? יש הרבה רעיונות. אחד הגדולים והמשמעותיים הוא באמת, כמו שסיפרתי על פרויקט השעורה המקומית, לצמוח ולייצר וויסקי שעשוי מחומרי גלם שגדלו כאן בלבד, ולייצר וויסקי משעורה ישראלית, ולהמשיך ולפתח את המפעל הזה, בתקווה גם להמשיך לקבל הכרה בינלאומית, ולזכות בעוד פרסים ומדליות, זה גם חשוב. בעיקר שאנשים ייהנו מוויסקי ישראלי. איזה כיף. ואיך אפשר בעצם למצוא אתכם עם מישהו מהמאזינים שלי רוצה לקנות? איך הוא יכול להזמין ושזה יגיע לחול? קודם כל, אנחנו באמת נמצאים בהרבה מאוד מקומות. באתר שלנו יש רשימה, וגם מוזמנים ליצור איתנו קשר ספציפית ולשלוח מייל, ונשמח להפנות בדיוק. מהאתר שלנו ניתן להזמין בתוך ישראל, ופשוט לחפש אותנו בחנויות האלכוהול. אנחנו נמצאים באמזון, באירופה. הדבר שיכול לעשות הכי טוב, זה אם כל אחד ייכנס לחנות יין שליד הבית שלו, ויגיד, האם יש לכם את הוויסקי הישראלי M&H? כדאי לכם שיהיה לכם.
זה יעשה שירות טוב, אבל כמובן שנשמח לפנות בדיוק, ומוזמנים לשלוח מייל. איזה יופי. אז שון, המון המון תודה על הרעיון המאוד מעניין הזה. ממש, היה לי תענוג גדול, ותודה רבה שהסכמת לדבר איתי. בשמחה, תודה רבה לך, והרבה בהצלחה. ושנת 26, שפה מעבר לפינה, תבוא על כולנו לטובה. אמן, אמן. אז שיהיה יום מצוין, ותמשיכו לעשות וויסקי כל כך טעים וכל כך מיוחד. איזה כיף, תודה רבה רבה. להתראות. להתראות. זהו, זה הכל להפעם. אני רוצה שוב להודות לשון סופר ממזקקת מילק אנד הוני על הרעיון המרתק הזה, שעשה לי מלא חשק לשתות את הוויסקי שלהם. בנוסף, אני רוצה גם להגיד תודה מיוחדת ללורי ולאליהו שעשו מנוי לפודקאסט, והיה לי תענוג גדול להכיר ולדבר איתם במפגש הזום למנויים. ולכם, מאזינים יקרים, המון תודה שאתם מקשיבים לי. זה ממש לא מובן מאליו. טוב, יאללה. הגיע הזמן להיפרד ולהגיד שלום. אז כל מה שנשאר לי זה לאחל לכם אחלה של יום. וכמו תמיד, אנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.